לתודעה. זה נראה כאילו. מה חלק מהדואליות, השניות, זה הגוף עוקב אחרי המחשבה. נכון? נכון. כשאין מחשבה. כמה פעמים אתם יכולים לזהות שקורות פעולות, אין בכלל תנועה מנטלית. הליכה יכולה לקרות. איפה השניות אז? אין שניות. חושבת שפקדה מזהה יותר מקרים כמו בנהיגה, שזה לא שאין לי מחשבה, אלא המחשבה נודדת למחוזות אחרים. המצבים שאני עושה פעולות ללא מחשבה זה מאוד נדיר. תבחנו את זה בהליכה. אני יכולה לתת דוגמה שאתמול סבלתי מכאב ראש, מיגרנה מאוד מאוד קשה. איך את יודעת? ותכף אני אגיד, זה התחיל יום לפני כן, ונזכרתי ברטריט, ואז אמרתי, אני לא לוקחת שום כדורים, וזה מה שמאז הרטריט אני משתדלת לא לקחת כדורים. זה טוב. כי את משמרת את הכאב ראש עם כדור. ונזכרתי שאמרת שבעצם זה שהמחשבה מזהה את התחושה, אז אני מרגישה את הכאב, משהו כזה. ואז עשיתי תרגול של לעצור. וכל פעם שהצלחתי שיהיה מצב בלי חשיבה, הכאב נעלם. וככה נרדמתי בלילה. איך הצלחת שלא תהיה מחשבה? איך הצלחת עם המחשבה שלא תהיה מחשבה? הרפאתי. הרפאתי הכל. את הגוף, את המחשבות, את ה... הרפאתי. זאת אומרת, אם ניסיתי לחפש, זה לא הצליח. פשוט הרפאתי. מנוחה. והתמסרתי, כאילו... וכשזה הגיע, אז ממש חשתי שאין כאב. עכשיו, זה לא היה לפני? מה? מה שאת חושבת שהגיע? אני מבינה שזה היה לפני. רק כל עוד התודעה תופסת את הספייס ותשומת הלב על התודעה, יש כאב. איזה כאב? זה נראה העולם באותו רגע. איזה מחשבות שיש לכם, זה עולמכם. זה נכון. כן, באותו רגע זה נכון. רק זה לא מי שאתם. אז תעשו הפרדה ברורה ומובהקת בין עולמכם, שזה הסיפור שלכם, לבין עצמכם. ומי שמאפשר לעולמכם להיראות, זה אתם עצמכם. או לא. כי אנחנו גם אלה שלא מאפשרים, לא? מה? מה לא מאפשרים? לראות. היא לא יכול להיות מצב. What you're looking for is where you're looking from. זה כמו... יש מצב שלא תוכלי אם אני אשים וילון אז לא תוכלי לראות אותי. הוילון יסתיר אותך? לעצמי. לא. אז את תראי את הוילון, לא? כשיש כיסויים, אתם תראו את הכיסויים. רק אם אתם מזוהים עם הישות הנפרדת, אז יש כיסויים שחלים על עצמכם. ככל שתתפחו, תפנימו, תבינו, לא יודע אפילו איזה מילה, תכירו בעצמכם. כזה שרואה את הנראה.
תוכלו לראות כל מה שנראה. כי אתם במילא רואים את זה. רק אם הנראה מחפש חוויה מסוימת, הוא מחפש חוויה שאתם כבר רואים. שכבר נמצא עכשיו. את זה. את זה שמחפש. את החיפוש עצמו. בעצם רק עכשיו תפסתי מה שיש לי יצאתה מאוחנת. תפסתי עכשיו שמה שאמרת, what you looking for, מה שאתה מחפש כבר בעצם נמצא במקום שאתה מחפש ממנו. What you're looking for is from where, where you're looking from. זאת אומרת, ה-where כאן זה איפה. זה לא איפה בסימן שאלה. זה מאיפה שאת מסתכלת. בדיוק. זאת אומרת, מה שאתה מחפש כבר במילא נמצא במקום שאתה ממנו מסתכל. רגיל. חזרת לגוף פיזי. לא פתאום. וזה עוד פעם חזרתם לגוף פיזי. כן. מה במשפט הזה? כן. מה שאתה מחפש, זה כאילו תודעה מחפשת משהו בחוץ. זה הגיל, זה הגיל הפיזי. אז כאילו שהתובנה הזאת היא מנטלית. אולי היא עושה עוקפת את המנטלית. כי זה ידיעה עצמית. אם אנחנו רק נשאר מנטלי, לא יהיה מעקף, נכון? אז נשאר אינטלקטואלי. אתם יכולים להקשיב או לעצמכם או לאחרים לפעמים שהם מדברים, ואיך שהם מדברים זה נשמע לכם? רק אינטלקטואלי. Okay. וכשמישהו אחר או אותו אדם מדבר, הוא מדבר מידיעה, מחוויה. שני המלל נשמעים לי אותו דבר. הם לא, מה ההבדל ביניהם? באחד יש כאילו נועים יותר, באחד יש תחושה שהוא נועם יותר. נוכחות, וזה גם מרגיש שזה מהדהד, שזה... זה מרגיש חי, זה מרגיש משהו חי והרבה יותר מעניין ומרתק וזה מה שקורה פה איתך, ואם מישהו אחר היה מרצה את זה, אז פשוט היינו נרדמים, שוכחים את רוב הדברים או... כי יש, מה יש שם? כנוכחות. של מי? של מי שאתה. של עצמך. שזה עובר דרך ה... של עצמך. של עצמי? של עצמך, כשאתה מדבר זה שלך, לא? זה אותו עצמי. נכון, אז זה מעורר את העצמי שלי, כשאני מרגישה את העצמי שלך, זה כאילו מושך. את לא מרגישה את העצמי שלך. שאתה מביא את עצמי, את מי שאתה דרך הדיבור שלך, זה כאילו קורן דרך הדיבור שלך, מרגישים את זה. אז זה... אז את מי את מרגישה? אז זה מהדהד בתוכי, כי אני מרגישה את מי שאני, זה מזכיר לי את מי שאני גם. אז את חשה את עצמך. כן, נכון. זאת החיות, אותה נוכחות. כן, נכון. זאת הפרנה שדיברנו עליה, נכון? ויש... אני הייתי לא שייך. אוקיי. זה כמו ממגנט, זה תחושה כזאת. אפשר לחזור רגע לישיבה? כן. לא, אני רוצה להבין...